הוא תמים ב-100%, מה שהוא רוצה הוא עושה ב-100%, אין לו שום תסביך. תמים ב-100%, מה שקורה קורה 100% תמים. המחלה שלך זה שאתה לא תמים, זה הבעיה שלך. הבעיה שלך זה שאתה לא בן אדם תמים, הבעיה שלך זה שאתה לא תמים, שאתה כל דבר חוקר, זה טוב, זה רע. תמים זה אחד יש לי, אין לי. נכון. נכון? אז מי שחוקר, יש לו קונפליקטים? לא. מה לא? מי שיש לו קונפליקטים חוקר כדי לצאת מהם. נכון, אז מי שחוקר, אז הוא לא... תמיד אמרתי, מי שכבר יש לו קונפליקטים, הוא צריך לחקור כדי לצאת מהם. תראה, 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 אתה קם בבוקר. אז אם אתה חוקר, זה אומר שאתה לא תמים. אם אתה חוקר, זה אומר שאתה לא תמים. אם אתה חוקר, זה אומר שאתה לא תמים, נכון, אמת. אוקיי. אז למה לחקור? מה? למה לחקור? כדי להגיע לתמימות. תראה, אתה קם בבוקר, אוקיי? אבל זה לוקח אותי אחורה בתמימות. לא, לא, לוקח אותך קדימה, תקשיב. אתה קם בבוקר, נכון? אם היית תמים, נגיד, הכל היה בסדר. אין לך שום שאלה, מה שקורה קורה וזהו. אבל אתה לא טיפוס תמים, אתה טיפוס חשדן. איך שאתה קם בבוקר אתה חושד, אתה אומר, אני אין לי מה לאכול היום, אולי אין לי מה לאכול היום. יהיה לי כסף לשלם, אולי אין לי כסף לשלם. אתה מתחיל לחשוד, יש לך חשדות לגבי המציאות, אתה חושד, רגע, ומה יש אני בפנסיה? רגע, תגיד לי, וזה בסדר או לא בסדר מה שאני עושה? יש לך חשדות, אתה בן אדם חשדן, אתה לא תמים. עכשיו יש לך שתי אפשרות, או להיות תמים, ולא לשאול יותר שום שאלות על המציאות. תחשוב שאתה קם בבוקר ואתה לא שואל יותר שאלות. ראיתי? תקשיב, תחשוב, עכשיו יש לך אומץ לקשור את העיניים וללכת בעיניים עצומות? למה? כי אתה לא תמים. אתה אומר, ואם אני אפול, ואם יקרה לי, ואם זה נכון? אתה צריך לעצום את העיניים וללכת אחרי המציאות בעיניים עצומות. אתה אומר למציאות, מה שאת רוצה מקובל עליי, אין לי שום דעה. תמים ב-100%. אתה מוכן לכזה דבר? אתה מוכן להיות כזה תמים? לא. יפה. אז עכשיו אתה צריך לחקור, לשאול שאלות, עד שאתה תיישר קו עם המציאות. עד שמה שהמציאות רוצה, תגיד גם אני רוצה. למה אתה חושב שאתה לא תמים? כי אתה טיפש. יש מציאות, היא פועלת בצורה חוכמה ומופלאה ומדהימה. תמים, תמים, בן אדם טיפש. לא, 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 מה פתאום? לא, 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 לא. לא, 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 לא. איך אמרו לא תמים? ראית פעם? זה מניפולציה. מה? כן. לא הבנתי לך. תמים זה מישהו שלא עושה מניפולציה. אתה תמים? בוא נתחיל ממך, אתה תמים בעיניך? אני רוצה להיחס. כן? אין לך שאלות על החיים? יש. נו, אז אתה לא תמים. הבנם תמים זה מישהו שאפשר לעבוד עליו בקלות, נכון? כן. יפה. עכשיו, אם היית תמים, המציאות הייתה עובדת אליך בקלות ולא היית מרגיש אפילו. המציאות הייתה עושה לך רע ואפילו לא היית יודע, נכון? יפה. אבל זה לא חשוב רע, כי אתה אפילו לא יודע שרע לך. בן אדם סובל רק כי הוא לא תמים. כי הוא כל הזמן שואל שאלות. זה טוב, זה לא טוב, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, יש לי, אין לי. בן אדם שלא שואל שאלה? בכלל, שום שאלה. לא, אבל שואל... מי יותר תמים? בן אדם ששואל קצת שאלות או שואל בן אדם ששואל הרבה שאלות? מי יותר תמים? בן אדם ששואל קצת או בן אדם ששואל הרבה? אין הבדל ביניהם. למה? בן אדם ששואל קצת שאלות. אתה מנסה לעשות עליי מניפולציה. מה, אני שואל שאלה? אה? לא, אני שואל שאלה. שואל שאלה? זה תמים. אבל אתה שואל את השאלה בצורה מניפולטיבית. לא, לא. כן, כן. מעלם שיש לו קצת שאלות. אז הוא פחות, הוא יותר תמים. מה האמת שזה אותו דבר? מה האמת שבן אדם ששואל יש לו ממש? אוקיי. אז... האם לחקור? כן. תראה, יש לך שתי אופציות. קודם כל, המטרה הסופית זה שתגיע למצב שאין לך שאלות, נכון? כן. יפה. מה זאת אומרת לך שאלות? שאתה קם בבוקר ו... אתה לא שואל שאלות. אתה לא שואל שאלות. אתה קם בבוקר, וזה. מה שקורה, קורה. אמרת רבי נחמן אמר... אתה הבנת? כן. אמרת רבי נחמן אמר, כן לחקור. רבי נחמן לא אמר לחקור, רבי נחמן אמר להיות תמים. אם אתה רוצה להיות תמים ואתה לא יודע איך, אתה יכול לחקור.
תראה, יש לך עוד אופציה. רבי נחמן גם אמר, הכי טוב זה לא לחקור בכלל, אתה צריך לזרוק את השכל. אוקיי. צריך יותר לא להשתמש בשכל. אתה צריך יותר לא להשתמש בשכל. מה שהשכל אומר לך, תגיד לעזוב אותי, אני לא מאמין לך. מה זה? אמונה בלי שכל. הסברתי לך עכשיו. אוקיי. אתה לא מאמין לי? למה, אתה מפעיל את השכל כל הזמן, אה? כן. אוקיי, אבל רבי נחמן אמר שאסור לחקור. כן, הוא אמר את זה שאסור... איפה הוא אמר את זה? איפה הוא אמר את זה? הוא אמר את זה. איפה? איפה? לצטט לך, אבל לא משנה. לא משנה, הוא אמר, אסור לעשות בחוכמות. בחוכמות? כן. השאלה איזה חוכמות? בחוכמות של הפילוסופיה. השאלה, מה אתה מגדיר פילוסופיה? שזה... טוב, אני אסביר לך למה רבי נחמן התכוון. כשהוא אמר אסור לחקור פילוסופיה, הוא התכוון להגיד, אסור ללמוד לחקור את השאלות הקיומיות בצורה פילוסופית, אם אתה מאמין שרק השכל צודק. הפילוסופים היה להם מחויב. מה שהשכל אומר זה נכון. אז רבי נחמן אמר, אתה יודע, אם אתה תחקור את השאלות הקיומיות ותחשוב שמה שהשכל אומר זה חייב להיות נכון, אז אתה לא תמצא תשובה ואתה סתם להסתבך. זה מה שהוא אמר. הוא לא אמר שאי אפשר למצוא תשובה בשכל. נכון. אוקיי. בהיגיון אין, יש שאלות שאין להם תשובה בהיגיון. אז אין טעם לחקור. למה? יש טעם לחקור ולגלות שאין תשובה בשכל, ואז תמצאו תשובה מחוץ לשכל. אבל הוא אמר שצריך להאמין בלי שכל. אך תאמין, בלי שכל. לא, אבל זה מה שהוא אמר? כן. אתה צריך להאמין שאין הבדל בין יש לאין בלי שכל. אבל זה ההפך מ... אבל איך... אבל אתה לא יכול. יש פה קונפליקט, אבל אתה לא יודע. מה הבעיה? בעיניך. לא, בעיני... אתה יודע שיש פה קונפליקט. אני עוד יודע. או שאתה חוקר, או מניפולציה, או שאתה מעניין, או ש... אני אסביר לך מה הבעיה בלהאמין בלי שכל. כשאתה מאמין בלי שכל, אתה לא יודע למה להאמין. אני אומר לך, טוב, תאמין בלי שכל, כלומר, למה אני אאמין? אז אתה כבר מפעיל את השכל. אתה יודעת במה להאמין. אני נגיד מאמין בלי שכל, אני מאמין בלי שכל, שאין הבדל בין שניהם. אבל למה אני מאמין בזה דווקא? למה אני לא מאמין במשהו אחר בלי שכל? הפעלתי את השכל וגיליתי שזה הגיוני להאמין. ההיגיון אומר שבזה אפשר להאמין למרות שזה נגד השכל. כל השאר אין היגיון להאמין. מה אנחנו אומרים היגיון להאמין שאני מתקבל? זה מה שאמרתי עכשיו. נכון, למה להאמין בזה? כי זה הדבר היחיד שהגיוני להאמין בו. שלא הגיוני להאמין. לא, לא, זה הדבר היחיד שהגיוני להאמין בו. כל השאר להגיוני. שאין הבדל או שיש? כן, שאין הבדל. מה, זה הדבר היחיד? טוב, תקשיב. אמרת להאמין? איפה רבי נחמן אמר להאמין בלי שכל? איפה רבי נחמן אמר להאמין בלי שכל? בחלק א', בתורה סמך ד', נכון? ושם הוא הסביר שבני ישראל עוברים עם אמונה על הכל, אבל הם מאמינים שאין הבדל בין יש להם. בזה הם מאמינים. לא, הוא לא אמר את זה. זה אתה אומר שהוא אמר. אמר את זה. אתה רוצה נראה לך שהוא אמר את זה? אני קראתי את זה. באמת? כן. מתי קראת את זה? לא. אה, אתה לא זוכר. אני אראה לך עכשיו, אני קראתי את זה בבוקר. טוב. יקריא לך? כן. יקריא לך. חלק א' בתורה סמך ד', מה כתוב? כתוב ככה. רבי נחמן אמר, בוא תראה. קרא לך, הוא אומר, החלל הפנוי היה מוכרח לברוא את העולם, וזה הצמצום של החלל הפנוי אי אפשר להבין ולהשיג כי אם לעתיד לבוא. יש משהו שאתה לא יכול להבין אותו, רק לעתיד לבוא. למה? כי צריך לומר בו שני הפכים, יש ואין. אתה צריך להגיד בו שני דברים הפכים, בו זמנית. כי אם זה לא בו זמנית, זה לא הפכים. כי החלל הפנוי זה על ידי הצמצום, שזה אומר שיש צורות, ומצד שני, אבל באמת לאמיתו, בוודאי אף על פי כן יש שם אלוהות, שזה נקרא מהות, בוודאי אין שום דבר בלידי חיות, אבל כן אי אפשר להשיג כאן מבחינת חלל הפנוי עד לעתיד לבוא. למה? הוא מסביר, למה אי אפשר להבין את החלל הפנוי? כי מצד אחד המהות ממלאת את הכל, אם המהות ממלאת את הכל לא יכול להיות שיש צורות, ומצד שני יש צורות, כי יש צורות, עובדתית יש צורות. העולם קיים בזכות הצמצום. שמצד אחד יש משהו שהוא לא אין, ומצד שני האין ממלא את היש, ואז לא יכול להיות שיש יש. רבי נחמן אומר, אי אפשר להבין את הדבר הזה רק לעתיד לבוא. מה זה לעתיד לבוא? שיהיה לך שכל חדש. רבי נחמן מסביר שיש פה שתי סוגי שאלות, והוא אומר, הנה, והוא פה מסביר גם על הפילוסופים, הוא מסביר, יש כמה מבוכות וקושיות אצל הפילוסופים שזה לא חוכמה,
בקושיות בטלים מעיקר, אבל השאלות שלהם בכלל מלכתחיל לא נכונות, אך מחמת שאין בשכל אנושי לישבם, לכן נדמים לחוכמות וקושיות. הוא אומר, למה? אי אפשר למצוא לזה תשובה, אין לזה תשובה. זה מה שהוא כותב, ואז הוא אומר, אבל בני ישראל מאמינים על ידי אמונה עוברים על כל החוכמות, למה? כי הם מאמינים בהשם יתברך בלי שום חקירה וחוכמה, רק באמונה שלמה, אבל מה הם מאמינים? הם מאמינים שהשם יתברך ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. מה זה נקרא ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין? נמצא שהוא כביכול בתוך כל העולמות וסביב כל העולמות. בתוך כל העולמות זה אומר שהוא בעצם ממלא את הכל, שזה אומר שיש מהות, וסביב כל העולמות זה אומר שהוא לא ממלא את הכל, הוא רק סובב את הדברים ויש גם צורות. וצריך להיות הפרש כביכול בין המילוי והסיבוב, שאם לאו אם כן הכל אחד, אז יש חלל פנוי וכולי וכולי. הנה, ועל ידי אמונה שמאמינים שהשם יתברך ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, וכולי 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 וכולי. זאת אומרת, רבי נחמן שדיבר על אמונה, הוא לא דיבר סתם אמונה, הוא דיבר אמונה ספציפית. זה לא תאמין באלוהים בלי שכל, זה תאמין שאלוהים ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין. אתה צריך להאמין שהמהות ממלאת את הכל, ואף על פי כן להאמין שיש דברים, מקומות שלא נמצאת בהם. הוא אמר בלי חקירות. נכון. אז מה אתה לחקור? מה יש לחקור? אל תחקור. אתה מאמין בזה? אתה מאמין שכל דבר בעולם הוא המהות, והוא גם לא המהות? אז מה אתה מציע לעשות? אז תאמין את זה. אז תאמין. אז מה אתה בלחקור? אה? אז מה אתה בלחקור? אז לא למה אתה בלחקור. כמו שמאמינים, משהו חוקרים. אתה יכול להאמין? אה, אתה אומר, אם הבנת, אתה אומר, אם בסוף צריך להאמין, אז מה יעזור לי לחקור? כן. תשובה, אם תחקור מספיק, בסוף תאמין. כי בסוף תראה שהחקירה שלך מובילה אותך למבוי סתום, אז לא לך ברע, ואז אתה תתחיל להאמין. בוא נתחיל להאמין את זה עכשיו. תתחיל? מה זה עזר לי להאמין? מה? מה זה עזר לי להאמין? שאז בבוקר שתקום, לא יהיה לך שאלות יותר. אבל... רבי נחמן אומר, והיא ידע ומונה עד בו השמש. אתה צריך להאמין עד שיהיה לך שכל להבין את זה. קודם כל תאמין שאין הבדל, אחר כך תחקור את זה בשכל. מה סתם? מה להאמין? לא הבנתי אותך, מה אתה שואל? טוב, הבנו? מה לא הבנו? אמרתי, יפה, אתה שואל למה שתאמין, אבל למה שאני אאמין בזה? נכון, יפה. אני ממליץ חטיב שלי, אל תאמין בזה. אני לא מאמין. אה? למה שאני אאמין? אז אל תאמין. אני לא מאמין. כשאני קראתי ליקוטי מוהר"ן, הפעם הראשונה כשקראתי את הפרק הספציפי הזה, אני מסביר לך, אדוני. כשאני קראתי את הליקוטי מוהר"ן, את הפרק הספציפי הזה בפעם הראשונה, גם אני לא הבנתי, אמרתי, רגע, אם יש שאלה בשכל, למה להאמין במשהו שהוא לא הגיוני? מאיזה סיבה? למה שאני במשהו שהוא לא הגיוני? ולא הייתה לי תשובה לזה. אחרי שלמדתי ולמדתי ולמדתי ולמדתי, הבנתי שמצד האמת לא מדובר פה על אמונה. הוא לא באמת מאמין בלי שכל. הוא מבין משהו מסוים, אלא מה, בגלל שאתה לא מבין את זה, אז הוא אומר לך, תאמין בזה. אתה צודק, רבי נחמן שאמר להאמין בלי שכל, הוא התכוון סתם בלי סיבה, ולכן משהו אומר זה לא הגיוני, ולכן לא נלמד ממנו יותר. למה אני לא הבנתי את זה עכשיו? מה לא הבנת? מה שצריך להבין. כי לא השתמשת בשכל מספיק. לא נכון. באמת? 100%? כל מה שאפשר לדעת על המציאות, אתה יודע? כן. ואתה יודע למה רבי נחמן אמר להאמין? להאמין? למה הוא אמר להאמין? לא יודע. אז אתה עוד לא יודע הכל. נראה לי הוא שקיבל מכת שמש. יפה, וזבת השמש. טוב, ואתה יודע למה? למה הוא קיבל זבת השמש ולמה הוא האמין? הוא יכול לקבל זבת השמש, להגיד לא מאמין, נכון? אז למה הוא האמין דווקא? אתה לא יודע, אז אתה עוד לא יודע הכל, ראית? מה יש לדעת? תקשיב, אתה יודע הכל, כל מה... אתה מבין הכל כבר, כל מה שאתה... מה זה יכול להיות? אתה יש לך ספק? כן. אז אתה עוד לא יודע הכל. מה יש לדעת? מה יש לדעת לדעת? אתה דובר סינית? סינית אתה דובר? לא. יפה, אז אתה עוד לא יודע הכל, נכון? לא. יפה, אתה יודע למה אתה לא... אתה יודע, אה? אני לא צריך לדעת סינית. אתה יכול להוכיח שאתה לא צריך לדעת סינית? כן. איך אתה יכול להוכיח? כי מספיק שפה אחת. איך אתה יודע? כי מספיק לי לתקשר איתך שפה. איך אתה יודע?
אני אסביר לך, אם היית יודע סינית, היית יכול לקרוא ספרים בסינית וללמוד עוד דברים חדשים. נו, קראת את כל הספרים שתורגמו מסינית? מה עם הספרים הסינים שעוד לא תרגמו אותם? קראת? אז אתה עוד לא יודע הכל. אתה רק מעמיד פנים. יש דבר אחד שמספיק שהוא יודע. אני מתעתע בך, תקשיב. אני מסביר לך משהו פשוט. מה אתה רוצה? להרגיש טוב? יפה. תנסה להבין מה עומד מאחורה. זה הכל. כל השאר זה סיפורים. אתה רוצה להרגיש טוב? כן. מה זה טוב? כשאתה רוצה את מה שקורה. מה זה לא טוב? כשאתה לא רוצה את מה שקורה. תנסה להבין למה אני רוצה או למה אני חושב שזה קורה. זה הכל. כל השאר זה סיפורים ואגדות. אתה רוצה לקחת כדורים פסיכיאטריים? יש הרבה אנשים שהפסיקו להשתמש, הם עכשיו נותנים את זה לאחרים. כסף קל, מה שנקרא. אני מסביר לך, כי בסופו של דבר יש דבר אחד שהוא בטוח נכון. אם אתה תחשוב שקורה את מה שאתה חושב שאתה רוצה, יהיה לך טוב. אם תחשוב שאתה לא רוצה את מה שאתה חושב שקורה, יהיה לך רע. זה מחויב, 100%. לא משנה איך תסובב את זה. אם כדורים בלי כדורים, אם רבי נחמן בלי רבי נחמן, אם אמונה בלי אמונה, לא משנה איך תסובב את זה. עכשיו יש לך שתי אפשרויות, או להאמין שקורה את מה שאתה רוצה, או להאמין שאתה רוצה את מה שקורה, או לסבול. זה האלטרנטיבות שלך. או שתאמין שמה שאתה רוצה קורה, או שתאמין שאתה רוצה את מה שקורה, או שתסבול. יש מחויבים שהם לא השתנו ולא משתנים. מחויב שאם אתה חושב שקורה מה שאתה חושב שאתה רוצה, טוב לך. אתה חושב שלא קורה מה שאתה חושב שאתה רוצה, רע לך. אתה חושב שקורה מה שאתה חושב שאתה לא רוצה, רע לך. זה מחויב. לא משנה איך תסובב את זה, מה תעשה, מה תגיד, מה תפעל, מה היה, מה הווה, מה יהיה, מה משנה. זה מחויב. איך אלוהים קשור לסיפור הזה? אסביר לך. זאת אומרת, איך אלוהים הגיע לפרשייה הזאת? אסביר לך, אלוהים פירושו המהות של המציאות. עכשיו, אם אתה תאמין באלוהים, שאתה תאמין שאלוהים ממלא את הכל וסובב את הכל. מה זה אומר ממלא? אתה תאמין בעצם שהמהות ממלאת את כל הדברים, ותאמין שהיא גם לא ממלאת את כל הדברים ושיש צורות. אז בעצם אתה מצליח להאמין שהדברים מושלמים. שכל אחד? אם הכל אחד, אז אין עולם. אתה צריך להאמין שהכל מושלם, למרות